המילטון, איזה כדור! בלייזר מסיים 2. אלפסי מבקש את הטיימאוט. בואו נגיד שגם השריקות אולי לא הלכו כל כך לכיוונו. קלי, המילטון, תכף דבנפורט יחזור לשחק אצל אלת. בלייזר ל3, יש לו! עוז בלייזר! הנה בא יונתן שולדברנד, שנייה אחת, זורק, שם את זה! יונתן שולדברנד! לא מקבל עבירה! אבל יום הקליעות בינתיים של מכבי ראשון לציון. נהדר, ים קלי. עוד סל, עוד 3 נקודות. בן שימול. הנה מגיע יונתן שולדברנד. שוב מקבל את הכדור, על אדם אריאל, מצליח להסתובב, שם את זה בפנים יונתן שולדברנד. 4 שניות בין השעונים. הנה דוברת, סווינג. כדור נכנס, קלי עושה בית ספר לשולדברנד בהגנה פה. יצא לו טוב. סיבוב הזה של קלי מול תומפסון, לא נותן לו, לבד לגמרי, אלכס המילטון לא לוקח את הזריקה. ובסוף, וואו! בן שימול. בן שימול, סל יפה. אז הנה חזרה מפסק זמן בצורה טובה. המילטון. בום! ג'יימס קלי. עם הדנק. אוי ובוי, איזו טעות. הנה בא עוז בלייזר עד הסוף. בלייזר הולך ושם את זה, לא! בלוק גדול של לארי. נותן לתומפסון, והנה עוד איבוד כדור, ג'יימס קלי, עד הסוף, קופץ, אי אפשר לעצור אותו, ג'יימס קלי. מבט נוסף על הסל הזה של קלי, דבנפורט, גורדון, מציק לו, גורדון, מצליח לשים את זה, זה סל יפה שלו. הנה בא הכדור של המילטון, כדור יוצא, פרדריק בורדיון! טיים אאוט! פסק זמן של אלפסי. 9 נקודות הבדל. בן שימול. צריכים מהר לקלוע 3. יש את שולדברנד שיעשה את זה. עם הכדור הנהדר הזה שהוא לוקח עוז בלייזר. נהדר. כך זה מסתיים, 80-74, ניצחון של גיא גודס, 6 ניצחונות רצופים.